מאז מלחמת העולם השנייה יצאה אל הפועל פעם אחת נוספת תוכנית של פתרון סופי להשמדת עם. ב-1994 רצחו בני שבט ההוטו ברואנדה בין 800 אלף למיליון מבני שבט הטוצי. סוחרי נשק מרחבי העולם וגם מישראל מכרו נשק להוטו ששימש לטבח ההמוני. השבוע דן בית המשפט העליון בעתירת חופש המידע הדורשת לחשוף את המסמכים של הייצוא הביטחוני מישראל בזמן רצח העם ברואנדה. למרות עדויות חותכות לסחר, המדינה לא מוכנה להודות בעובדות. מטעמים של הגנה על ביטחון המדינה ויחסי החוץ שלה, היא מסרבת להציג את המסמכים המעידים על משלוחי הנשק. הגשנו עתירה לחשוף את המסמכים של הייצוא הביטחוני הישראלי בזמן רצח העם ברואנדה. המדינה הודתה שהיא מצאה את המסמכים אצלה, והיא מסרבת לגלות את התוכן שלה. בשום שלב, לא בהליך של החופש מידע וגם לא בבית המשפט, לא במחוזי ולא היום בעליון, המדינה לא הכחישה כי התקיים ייצוא ביטחוני בזמן רצח העם. הוויכוח היחיד אם צריך לגלות מסמכים כן או לא. השופטים קיבלו את העמדה שלנו שיש בעיה שהשופטת בבית המשפט המחוזי לא דנה בסעיף 17ד, שזה בעצם סעיף שמאפשר לגלות מסמכים גם אם יש חשש לפגיעה ביחסי החוץ וביטחון המדינה, עם האינטרס הציבורי מספיק חזק, והם הודיעו שהם ייתנו את ההחלטה שלהם, את הפסק הדין, בשלב מאוחר יותר. תחושה של החסינות שיש למי שייצאו נשק בשנת 94, איזו שגם מאפשרת היום את המשך הייצוא הביטחוני למקומות שבהם נעשים פשעי מלחמה ופשעים נגד האנושות, כמו למשל בדרום סודן. האם באמת מדובר בסיבות ביטחוניות? או שאולי יש כאן ניסיון להסתיר את חלקה של ישראל ושל סוחרי נשק ישראלים בטבח?